תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. האם וירוס הקורונה שינה את ההתייחסות ואת היכולת להתמודד עם מגפות? עד כמה הידע שהצטבר שיפר את היכולת לרצף גניים וליצור חומר תורשתי שניתן גם להזריק אותו לבני אדם? שלום כאן מיכאל מירו עם עוד פרק בתל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. ואנחנו איתך, פרופסור נועם שומרון, ראש אה, מעבדת מחקר בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב, וכשאנחנו מדברים על מגפות ואנחנו מדברים על גנומים, לך זה דבר שאתה שוחה בו. זה דבר, אני רוצה להגיד, מרגש. מרגש מבחינת כמות המידע שאספנו בשנים האחרונות. זאת קפיצת מדרגה חסרת תקדים. ביכולת שלנו לאסוף את המידע, לשתף פעולה עם בתי חולים, עם מכונים שונים, לעשות אנליזה, להבין את המידע הזה ולהפיק תובנות שלמעשה מיושמות בשטח כמה ימים אחרי זה. זאת אומרת, נפל לכם ליד וירוס שעשה לכם בית ספר. לגמרי. אז קודם כל, בואו נגיד שהפנדמיה עצמה... המגפה הייתה נוראית, נוראית לעולם, לאנשים פרטיים, למשפחות, אבל עצם העובדה ששינוי אחד קטן, קטנצ'יק, באות אחת, בווירוס במדינה רחוקה, שים לב, יכול למוטט מדינות, כלכלות, חברות תעופה, משפחות, משהו נוראי, אבל זה מראה לנו את הכוח של הטבע. אתה יודע, אנחנו יכולים לתכנן כל מיני uh, תרופות שונות וטיפולים שונים, אבל הנה, הטבע טרף את כל הקלפים. לקח מוטציה אחת קטנה, והכניס את כולם הביתה למשך שנתיים. אבל הוא גם הכניס אותנו לפאניקה. זאת אומרת שגם מעבר למה שצריך, כי זה בעצם מראה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים הכל, אבל בעצם לא. הפאניקה נגרמה על ידי חוסר ידע, נכון? יש כאן משהו חדש, שהוא באמת מאוד מפחיד, שאנחנו לא יודעים מה המשמעות שלו. לא גנטית, לא אפי-גנטית ולא פנוטיפית, לא קלינית. אנחנו לא יודעים מה הולך לעשות, וזה גרם לפאניקה רבה, אבל זה אפשר את היכולות של שיתופי פעולה. פתאום אנחנו משתפים פעולה פה עם בתי חולים בישראל, שקוראים את ה-DNA או את ה-RNA, את הרצף של הווירוס, נותנים לנו כמויות אדירות של מידע, ושואלים אותנו למחרת בבוקר, מה יצא מכל המידע הזה? האם יש לנו כאן מוטציה חדשה, שינוי חדש? ומה המשמעות הקלינית, איך זה יכול להשפיע על בן אדם שהווירוס הזה נכנס לתוכו? אז אה, לכם, כמו שאומרים, אורו עיניכם, כי פתאום אה, אה, קיבלתם איזה בוסט אה, לעבודה ועוד כיוון העבודה, אבל אתם מרצפים אה, גן, אה, גנים כבר הרבה זמן. אתה עצמך עושה את זה כבר הרבה זמן. נכון, בוא נתחיל מזה שאת ה-DNA הראשון של אדם, מתחילתו ועד סופו, קרו בערך לפני 20 שנה. בערך בשנת 2001 פורסמה הטיוטה הראשונית של הגנום האנושי. כלומר, לקחו את ספר הספרים, את ה-DNA, איך, איך לבנות אדם שלם מתחילתו ועד סופו, אדם אחד בלבד, וקראו את הספר הזה, ויש את האותיות, האלפאבית, האיות של ה-DNA הוא בארבע אותיות A, G, T ו-C. ככה כותבים את הקוד של ה-DNA. עכשיו, מיד אחרי הקריאה של הגנום האנושי הראשון, שלקח למעלה מעשר שנים ועלה למעלה ממיליארד דולר, הבינו שאי אפשר להמשיך ככה, צריך לפתח שיטות וטכנולוגיות חדשות. ובארצות הברית, הממשלה נתנה תמריצים רבים, לחברות לפתח טכנולוגיות חדשות, לקרוא את זה הרבה יותר מהר והרבה יותר בזול. עד כדי כך שהיום אנחנו קוראים DNA של אדם, מתחילתו ועד סופו, בעניין של יום או יומיים ובמחיר של בערך 100-200 דולר. ואנחנו קוראים אותו בצורה מדויקת? זאת אומרת, האם יש... כי אתה כבר דיברת שינוי באות, אז אולי יש עוד שינויים שאנחנו... אולי בעוד כמה שנים נדע אותם. אנחנו קוראים את זה בצורה מאוד מדויקת. אתה שואל על המורכבות של ההבנה? בהחלט. זה מאוד קשה להבין את המורכבות של האדם, ומה כל אות באדם אומרת, אבל למזלנו היינו צריכים להבין את הווירוס בשנתיים האחרונות, ופחות את האדם. ואם אנחנו קוראים את הרצף של הווירוס, הרצף שלו הוא כמה אלפי נוקלאותידים או בסיסים. תחשוב, באדם שלוש כפול עשר בתשיעית שלושה מיליארד, בווירוס יש כמה אלפי נוקלאותידים או אותיות. וזה אומר שעכשיו אנחנו צריכים לרוץ לאורך הרצף שלו ולשאול מה השתנה. בגלל שהווירוס בנוי מ-RNA, שזה מלקולה דומה ל-DNA מאוד קצר, יותר קל לנו להבין את זה. ואפשר גם להבין את ההשלכות שאתה מרצף אלף וירוסים במשך שנתיים, ואתה מעביד את כולם בשורה, אתה יכול לראות איזה אזור הוא מאוד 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 שמור, לא משתנה אף פעם, ואיזה אזור הוא מאוד וריאבילי, מאוד משתנה. והשינוי הוא שינוי טבעי, כי יש כל מיני מחשבות שזה היה סוג של הינדוס, שניסו לעשות איזה ניסוי כדי, המטרות לא ידועות בסין, ופשוט ברח להם. נכון, יש דיונים מאוד מורכבים בנושא, אין לי דעה חזקה בנושא, אני מאמין שזה לא היה הינדוס. אנחנו יודעים שלדוגמה, באדם אחד יכולים להיות מיליארדי וירוסים מאותו הסוג. וברגע שמתחילים להעתיק אותם ולשכפל אותם, קל מאוד להכניס מוטציות לאותו וירוס. אז אם יש מיליארד איש בעולם שבכל אחד מהם נושא בתוכו מיליארד וירוסים, כמעט כל קומבינציה וכל מוטציה אפשרית, השאלה כמובן אם זה שורד או לא. אתה אומר שזה ניסוי וטעייה, זה בעצם דרך עבודת האבולוציה בעצם. לגמרי, ניסוי וטעייה, תראה, אנחנו בסוף, בני אדם יצאו בסדר, אתה יושב ומקשיב, אני כאן נמצא ומדבר, בסוף האבולוציה הזאת עובדת. כן, גם השתנה כל הזמן. יש כל הזמן השתנות, והעולם הוא דינמי, וגם אנחנו דינמיים, ואיך הם מצליחים לעקוב אחרי כל הדינמיקה הזאת בווירוסים שבאמת נתונים לשינויים? אתה מקבל החלטה על וירוס מסוים, בעוד זמן קצר זה כבר וירוס שהוא עם שינוי. הבסיס הוא לאסוף כמה שיותר מידע. וזה שוב בשנתיים-שלוש האחרונות, יש לנו המון. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם דוקטור עדינה בר-חיים מבית חולים שמיר, אסף הרופא, ושם כל אדם שנכנס לישראל מהגבולות והיה חיובי בבדיקת ה-PCR, אותה דגימה עוברת ריצוף, קריאה. הווירוס, קוראים אותו מתחילתו ועד סופו, בדיוק כמו שסיפרתי לך שקראו את הגנום האנושי. רק זה הרבה יותר פשוט, אפשר לקרוא אלפי וירוסים, ובשנתיים-שלוש האחרונות קראנו למעלה מ 100 אלף וירוסים שונים. בנוסף לזה, אנחנו מקבלים דגימות דם. בדם יש את התגובה החיסונית, סרולוגיה. האם הנוגדנים עלו? באיזה מידה הם עלו? איזה נוגדנים עלו? ויש לנו גם גישה לתיקים הרפואיים. תיקים הרפואיים בבתי חולים, ויש לנו עבודה נוספת עם קופת חולים מכבי, שנותנים לנו גישה לתיקים הרפואיים, להבין מהם תופעות הלוואי. עכשיו צריך לחבר את הקווים. יש לנו מוטציה חדשה בווירוס, יש לנו את התגובה החיסונית של אותו אדם, יש לנו את התיק הרפואי, ובואו נראה האם וירוס מסוג מסוים גורם לתגובה מסוימת וגורם לתופעות לבעל מסוימות. ואנחנו, ברגע שיש חיסון, אז זה כבר מתחיל להיות בדיקה הרבה יותר מורכבת, כי יש מה שנגרם בעקבות המחלה ויש מה שנגרם בעקבות החיסון. הרבה יותר מורכבת והרבה יותר מעניינת מבחינת המדע. אנחנו יכולים לראות את התגובה. אני רואה את עיניך הבורקות, <laughs> אתה לא צריך להגיד, כן. אנחנו רואים את התגובה החיסונית, ואנחנו מתחילים לספור... שבועות אחרי החיסון. אתה רואה, לדוגמה, בשבועיים הראשונים אין כמעט הגנה. ואז אתה רואה, אחרי 180 יום, אתה רואה שאנשים פשוט באופן מובהק מתחילים לחלות 180 יום. עכשיו אתה מוסיף קורלציה של גיל. מה קורה? האם בגיל צעיר ההגנה יותר טובה? התשובה היא כן. אנחנו רואים את התגובה החיסונית של צעירים, אם אתה משווה גיל 20 לגיל 70, לדוגמה, ב-30 אחוז יותר חזקה, בנקודת זמן מסוימת. אנחנו רואים הבדלים מאוד גדולים בין נשים לגברים. התגובה החיסונית של נשים, היא חזקה יותר, זה כבר ידוע הרבה מאוד <תגובה> שנים. התגובה הטבעית. התגובה הטבעית היא חזקה יותר. אנחנו רואים שאם אדם סבל מסימפטומים, כלומר מרגיש רע, אז התגובה החיסונית חזקה יותר ממישהו שלא סבל מסימפטומים. אנחנו רואים הבדל בין, בגברים יש פיצול בגילאי 51, ואצל, אצל, סליחה, אצל נשים בגילאי 51, אצל גברים בגיל 36. אנחנו מאמינים שיש לזה קשר להורמונים, שינוי הורמונלי בגיל מסוים, שגורם לתגובה החיסונית השונה. הרבה מאוד מידע. צריך כמובן לוודא שאנחנו לא הולכים שולל אחרי איזשהו ביאס, אחרי נטייה מסוימת שהיא רק, שהיא לא גורמת לשינויים האלה, אלא נגרמת, נגררת על ידי השינויים האלה, כדי להפריד את המידע הזה כמה שיותר, בצורה כמה שיותר ברורה. אז בעצם יש לכם תמונה עד כמה הגוף הטבעי יודע להתגונן. עד כמה הגוף הטבעי יודע להגיב, כן, לאותם שינויים. לפעמים השינויים הם... הזרקה של mRNA לכתף, כמו שראינו במיליארדי אנשים שעשו מסביב לעולם. זה בחיסון, ובחיסון טבעי. חיסון טבעי. זאת אומרת שבלי שב, תוספת, בלי mRNA, בלי א, וירוס מומת או כל אז ה... אז בוא, בואו ניכנס לפרטים. אנחנו רואים תגובה חלשה יותר מהווירוס לעומת החיסון, אבל מה שאנחנו בודקים זה נוגדנים כנגד חלבון הקפסיד. רק חלבון אחד. כלומר, מכיוון שהכנסנו לכתף של אנשים MRNA שמבטא את חלבון הכפסיד... אתה אומר לגבי החיסון. לגבי החיסון, MRNA, לכתף, לשריר, שמבטא את חלבון הכפסיד, יש הרבה מאוד חלבוני כפסיד, והנוגדנים בגוף עולים לרמה מאוד גבוהה, במיוחד שעשינו את זה פעמיים. נתנו גם בוסט אחרי, אחרי uh, שלושה שבועות, ויש כאלה שקיבלו גם uh, חיסון שלישי ורביעי, בוסט שלישי ורביעי. המון המון נוגדנים כנגד אותו כפסיד. כשנכנס וירוס לגוף, זה לא רק הקפסיד, זה הרבה מאוד חלבונים נוספים, ויש שם גם RNA. כלומר, הנוגדנים שנוצרים בגוף הם אה, מסוגים שונים, לא רק נגד הקפסיד. אז כנגד הקפסיד, רמת הנוגדנים היא נמוכה יותר. זה לא אומר שהיא פחות טובה, זה אומר שהיא נמוכה יותר. אבל בסופו של דבר, אנחנו יודעים שהמערכת הרפואית החליטה לתת חיסון. גם אחרי מי שקיבל, את, מי שעבר אינפקציה, מי שעבר זיהום בווירוס, קיבל בסופו של דבר אני, גם את החסון אחד. בדיוק מהסיבה הזאת אני שואל, האם לא באים ומתערבים לטבע במה שהוא יודע לעשות, ולפעמים יותר טוב? אנחנו לגמרי מתערבים לטבע, כי אנחנו האדם יודע הכי טוב, נכון? לפחות עד נקודה מסוימת אנחנו חושבים, עד שמוכיחים שאנחנו טועים. עד שהפרדיגמה הופרכה. אה, כן, חלקן כן, חלקן לא, אבל... חשוב לציין שהייתה סכנה כנראה מאוד גדולה, או לפחות חשבנו שיש סכנה מאוד גדולה, מהלא נודע, אוקיי? לא ידענו למה זה הולך לגרום. יש תמיד את הסיכון מול הרווח. הסיכון, לדוגמה, לאנשים מבוגרים מעל גיל 60, 70 ו-80 היה מאוד גבוה. והיה מאוד חשוב לחסן ולהגן על אותם אנשים. גם... אה, אה, וכתוצאה מכך, כמובן, הזריקו משהו מלאכותי, את ה-MRNA הסינתטי לכתף שלהם. גם אם יש איזשהו סיכון בתהליך, וגם אם חששו שחיסון כנגד הווירוס הספציפי הזה, יכול להחליש את הגוף כנגד וירוסים אחרים. כי אנחנו עכשיו אומרים למערכת החיסון, תשמעו, יש כאן איום מאוד גדול. את כל הנוגדנים, או את רוב הנוגדנים, תייצרו כנגד הקפסיד, כנגד covid 19 זהו, כי אוקיי, כאילו עשו מלחמה על דבר אחד, שהוא לא בהכרח המרכזי בחיים שלנו, כי יש לנו עוד כמה דברים. הוא היה מרכזי את... באותו רגע. באותו רגע הוא היה מאוד משמעותי, והיה חשוב להגן על הרבה מאוד אנשים מבוגרים. כן, אבל הם בינתיים היו גם עם עוד דברים. חלק מה, מהם נכון, היו, נכון. ואז בעצם אתה מפנה את כל המשאבים שלך רק לדבר אחד, לגורם אחד. וזונח את האחרים. נכון, עכשיו מדברים לדוגמה על חיסונים מורכבים, של גם כנגד כמה זנים של קוביד 19 וגם נגד שפעת, וגם נגד וירוסים אחרים, באותו זמן להכין את הגוף שלנו למלחמה כוללת. כן, טוב, זה כמו שאומרים, צריך עוד לעבור תהליך רחב מאוד, בדיוק כמו שאתה אומר, בגלל גם הדינמיקה של הווירוסים, וגם אנחנו יודעים לגבי השפעת, שמה שאתה מחסן, אופס, זה לא בהכרח מה שיבוא. נכון, להפתעתנו, חיסון ה-MRNA לכתף עבד בצורה בלתי רגילה. עבד בצורה נהדרת, עובד יותר טוב מהחיסון נגד שפעת, שבו אתה מנסה לחזות איזה זנים יהיו בשנה הבאה, להכין את זה כמה חודשים לפני, ולפעמים זה יותר טוב, לפעמים זה פחות טוב. כן. רק צריך לבדוק את תופעות הלוואי, שזה עכשיו מתחיל לצוץ. רואים כרגע שאולי אצה קצת הדרך. קמובן, כמובן, זה תופעות לוואי לא רק נגד כתוצאה מהחיסון, זה תופעות לוואי גם מהלחץ כמובן, מהלשבת בבית, מלעשות פחות ספורט, מלראות פחות חברים ואנשים, תופעות לוואי נרחבות גם על מבוגרים וגם על ילדים ששנתיים ישבו בבית וניסו להקשיב למורה על המסך. כן, שזה בעצם דבר שיצטרכו ללמוד אותו טוב-טוב, גם את התוצאות החברתיות וגם הרפואיות, וזה הנושא שאתה לא מרצף אותו, נכון? אנחנו לא מרצפים, אבל ביג דאטה, נכון? אמרנו, נאסוף מספיק מידע, נעקוב אחרי מספיק אנשים, ננסה להבין מה המשמעות של השינויים האלה. אז אני באמת רוצה לקחת, כי מה שעשיתם זה פשוט עבודה ענקית, וזה באמת הביג דאטה, ומעניין אותי לדעת, באמת, מה עושים בפעם הבאה? זאת אומרת, יקראו אה, לזה בשם חדש. זה לא, זה לא יהיה מישהו עם כתר, זה יהיה משהו אחר. קודם כל, לקחת נשימה עמוקה, לשבת... לשתות מים. לשתות מים <laughs> ולהירגע. עכשיו, לשאול מה יש לנו כאן. המהפכות שהתרחשו ב-20 שנה האחרונות באמת מסייעות לנו. בואו נסתכל רגע שוב על ה-COVID. הצלחנו לרצף את הווירוס מאוד מאוד מהר. כל זה באמצעות הטכנולוגיות החדשות, שגם מרצפים איתם אה, בני אדם. הצלחנו להבין מה המשמעות של המוטציות. יש כל הזמן מוטציות. כל יום אנחנו מזהים מוטציה חדשה. ברוב המקרים היא לא שורדת. כאן זיהו שהמוטציה כל כך משמעותית, שכנראה יכולה לגרום לשינויים משמעותיים בווירוס, שיגרמו לו להיכנס למערכות השונות בתאים של האדם, וכנראה להשפיע בצורה לא טובה. אז הנה קראנו, הנה הבנו מה המשמעות של זה, שיטות של ביו-אינפורמטיקה ובינה מלאכותית, והשיטה השלישית היא לכתוב את ה-DNA או את ה-RNA. אלה שלוש מהפכות לקרוא, להבין ולכתוב. הכתיבה היא מאוד מאוד משמעותית, ויש עכשיו גם טכנולוגיות שכותבות DNA בצורה מהירה וברורה, וגם RNA, הפתח שנוצר כאן, לייצר חיסונים ותרופות שמבוססות RNA הוא אדיר. מדברים על זה הרבה מאוד שנים, אבל כאן, בגלל הצורך והדחף, פיתחו את זה במעט מאוד חודשים. ההוראה לפתח חיסונים כנגד COVID-19 הגיעה ל-CDC בארצות הברית במרץ 2020. שישה, שבעה חודשים אחרי זה היו כבר חיסונים בישראל. והתחילו לחסן בישראל בסוף נובמבר, תחילת דצמבר 2020. זו, זו התקדמות מאוד מאוד משמעותית. ועוד דבר שמאוד עזר זה הרגולציה, ה-FDA. קיים שיחות פתוחות, גלויות, פעם ראשונה אונליין, בלייב, שבו השתתפו הרבה מאוד חוקרים ומדענים וסיפרו מה המשמעות של זה, ואיפה הסיכון כאן, ואיפה הרווח. ותוך שבוע-שבועיים קיבלו אישורים והתחילו לשווק את החיסונים האלה. טוב, אל, אלה דברים שעוד יצטרכו להתברר, אה, האם הם באמת התייעצו, וכמה אה, מדענים פרסמו, רצו לפרסם מחקרים וזרקו להם את המחקרים, מחקרים. גם זה קרה. זאת אומרת, הפאניקה גם הייתה בעולם המדע. לגמרי. שים פ... לב, עולם המדע פגש את עולם הרפואה באותו החדר. בדרך כלל זה דיונים ארוכי טווח, ולוקח עשר, עשרים שנה לפתח חיסונים חדשים וטיפולים, הם נשים את זה על עכברים וחיות, אנחנו היינו עכברי המעבדה כאן. אני לא אומר שלא בצדק, שוב, היה כאן לחץ מאוד גדול, והיה צריך להגן על אנשים מבוגרים, התחילו עם החיסונים, לתת לאנשים מבוגרים מעל גיל 60 ולצוות הקליני, הייתה חשיבות מאוד גדולה להגן על אנשים, כי אין ספק שהווירוס הזה פוגע בנשימה וסיכן הרבה מאוד uh, קבוצות. ו... בואו נתקדם ככה לקראת סיום. נדבר על הווירוס הבא, הרי הוא בדרך, אנחנו יודעים שיש עוד וירוסים, זה לא היחיד. השאלה אם נכון להתרכז רק בגורם אחד, או להסתכל על הכל כמערכת. ולכם היום יש אפשרות טובה יותר לתת כלים להסתכל על זה כראייה מערכתית. לגמרי. קודם כל, ה-COVID-19 עדיין פה. וצר לי לבשר, יש עוד אלפי וירוסים, וחלקם מסוכנים, הם היו פה, הם יהיו פה, והם יישארו פה גם אחרינו. אנחנו, אנחנו חיים איתם. אנחנו אה... חיים איתם, אנחנו ממשיכים במחקרים, פחות שומעים את זה, אנחנו ממשיכים במחקרים. יש לנו עכשיו מחקר מאוד גדול עם מרכז המחקר KSM של מכבי. יש לנו גישה לכל התיקים הרפואיים שם, כמובן בצורה אנונימית, אנחנו יכולים לגשת לתיקים שם, ואנחנו מחפשים שם, בכל השנתיים וחצי הללו, אנשים שלא סבלו, שלא עברו אינפקציה, שלא הם פגשו את הווירוס, או שפגשו את הווירוס ולא היו נשאים של הווירוס, ויש לנו כמובן פילטרים מאוד נוקשים במחקר הזה. אנחנו רואים בני בית, אנחנו רואים קבוצות של בני בית, ובתוך הבני בית האלה, אנחנו מסתכלים על אלה שהלכו לבדיקות תכופות, נניח בתקופה של חודש, שבהם כולם היו חולים חוץ מילד אחד או מתבגר אחד. באותו הבית. שזה מאוד מעניין לדעת מה, מה, מה יש לו. בדיוק, אז אנחנו הולכים עכשיו בהפוך על הפוך. במקום להסתכל מי באמת חולה ומה הוא חולה, אנחנו שואלים מה יש לאותם ילדים או מתבגרים שמאפשר להם לשרוד בבית שבהם היו חולים ובהם כל הזמן הם נבדקו יחד עם הילדים האחרים, והם נשארו לא מודבקים. אנחנו מסתכלים על התיקים הרפואיים וננסים להבין, האם כאן נוכל לזהות איזשהו טיפול? או תרופה, או איזשהו עניין שנצליח להבין, מי כאן לגמרי לא בסיכון, לעומת אנשים בסיכון. אולי במגפה הבאה, הדבר הראשון שצריך לעשות זה, כמובן, להבין את הווירוס, מהו הווירוס, מה המשמעות שלו, אבל גם להבין מי בסיכון ומי לא בסיכון. האם אנחנו צריכים להגיד לכולם להישאר עכשיו בבית, או להגיד אולי לגברים מעל גיל 75 עם מחלות לב, או עם רקע מסוים, שלקחו, שנטלו תרופה מסוימת, להישאר בבית הם בסיכון, כל השאר יכולים לצאת וזה בסדר. אם אני מתחבר למה שאתה אמרת, גם לעשות את זה בנחת, לא בפאניקה. זאת אומרת, לא עמוק... להגיד, עכשיו תיסגר בבית וזהו. לא צריך נשימה עמוקה, לא צריך להיות בפאניקה, צריך לקחת נשימה עמוקה, לא צריך שהמנהיגים יופיעו כל ערב בטלוויזיה וילמדו אותנו איך לקנח את האף או איך לשים את המסכה על הפנים. שזה מסר שצריך להעביר אותו, ו... כי זה חלחל יפה להרבה מערכות שאישרו קו. בצורה מאוד, אני לא יודע, אולי עדיף לא לומר את זה אפילו, זה מדאיג. אז אני רוצה לציין שאולי מה שעוד עזר במגפה הזו, זה שהילדים שלנו היו בטוחים סך הכל, כן? זה לא שלא היו ילדים חולים, או חולים במצב קשה יחסית, הילדים היו במצב טוב. כלומר, הרבה פעמים וירוסים פוגעים ב... בדיוק ב הפוך, הם, הם הראשונים ש... הם היו נשאים, הם כמעט ולא הרגישו את המחלה. שוב, היו כן מקרים קשים, אבל ברוב המקרים הם היו נשאים, הם לא הרגישו את זה. הבעיה הייתה כמובן שהם היו ספוג של וירוסים ומחלות, עדיין הם ספוג של וירוסים, מחלות לא, וחלקים. אבל אנחנו יודעים <אז> את זה, זה. נכון? כשילד הולך לגן, אנחנו יודעים שיחזור עם מחלות. נכון. אז זה לא חדש נכון, לנו. נכון, אבל לא הייתה להם כאן, שוב, ברוב המקרים לא הייתה כאן סכנת חיים לילדים, הסכנה הייתה באמת לאנשים המבוגרים יותר. כן, שזה גם כן חומר למחשבה עם כל הרעיונות, שבואו נחסן את הילדים ונעשה כל מיני דברים. צריך לקחת הרבה אוויר. נכון, אבל שוב לציין שחיסונים זה דבר מאוד מאוד חשוב, מגנים עלינו, אבל צריך להבין למה. הבעיה היא לא, החיסונים, זה, גם זה חיסון שונה קצת מה, מאחרים. זה לא חיסונים שעברו מספיק שנים, כמו שאתה אמרת, שמדען צריך הרבה זמן כדי להגיד שזאת התוצאה שלי. כן. פרופסור נועם שומרון, ראש מעבדת מחקר בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב. אגב, זאת מעבדת מחקר, ולא לטעות, עושים שם כל כך הרבה דברים, שזה רק, רק ניסיון לפשט את התואר. לגמרי. תודה רבה לך. תודה. תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב.